Yo, where am I live? Shit. מה יורה לך? מה? לא יודע. תנטוש. יופי, תודה רבה. מה אני אעשה? אני לא יודע מתי זה הולך לקרות. וואי, אתה יודע איזה יופי, המטוס שלך מתרסק? אתה מצולם הכל. איזה יופי, וואו. מה זה? לא, תחמושת, תחמושת! וואו, תן לי. אומייגאד, תחמושת, תהיה... כמו ארוחת ערב הכי טובה בעולם. זהו. מת. הופה! טוב! הוא היה מאחורי, למה הוא לא הרג אותי? יאללה, אני הולך להוריד את מישהו. רגע, הרגתי עוד מישהו? אני מאוד מקווה שלא הוריד לי את המטוס, אני לא יכול להבטיח לך. מה? אוקיי, זה היה לי. מה זה? הרגתי מישהו לפני שהפגז פגע, איך זה יכול להיות? דאם לאגר. או, ברוך הבא. או, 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 או. אני לא יכול לבוא ל-C. אני ב... אני מנסה להגיע. זה התחיל אותי. אני הולך ל-A. בהצלחה, אני מחפה עליך. פאק, אל תרוצה, אוקיי. יש לי שני קמפרים לידי, שם לב? אני שם את הספר. אחד מהם מת. בוא נגיד מה. לא, לא, שני חיים. ויש שלישי מתקרב. לא, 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 לך. יש שם עוד אחד קצת שמאל. כן. אני מכיר את זה כל חבר וזה אף עלינו, אז זה... פקע לו בראש, נכנס לסטריה. טוב, אני רץ קדימה. הופה, יש פה מישהו? רגע, אני אלך על המסביב. אני אביא אותך לראות זיכוך כשנכנס לסטריה. פה יש פה מכונית, רגע נראה אם אני אצליח. אוו, איזה דיסטרוי. רגע, צ'יקינייד. או יא. או וואו, איזה רצח הלך פה. הופה. כזה בקיו. אחד, שתיים, לא. איזה ספרת? ארבע. הנה. יש מאחורי סי. כן, אני יודע. הנה הם הרגו אותי. אבל הנה קיבלתי ריבייב. אוי, כן. טוב, גם זה קורה. לא, אבל בתחילים קצרים יש אוטומטיקו, כאילו, מה יש? אני... הופה, וואו. לא, הוא לא... הוא לא מסתכל אף לאוטומטיקו. אתה אומר אני מצליח לעשות משהו, איזה הריגה אחת לפחות? יש לנו עוד 150. כן, זה לא קשה. הריגה אחת זה לא קשה לעשות. הרגתי אחד. לא יודע, אני אמור כאילו לרוץ פנימה, זה הקטע שלו? No regret? כן? אוקיי, אני נכנס פנימה. כמה כסף?
ועוד אחד. אאוץ'.